איזה מנדט, איזה מנדט יש? הדבר שהניע עכשיו את המהלך של כינון ועדת חקירה פרלמנטרית, זה היה החשד והחשש שממשלות זרות עומדות מאחורי זה. אף ממשלה זרה לא עומדת מאחורי ישראל שלי. א', אני לא יודעת מה מקורות המימון. אני דרך אגב בעד... אז עכשיו חוקרים את זה. אני בעד, לא, ממש אין לכנסת מנדט. זה חלק מגישה הרבה יותר רחבה, מה שקורה בכנסת הזאת. אנחנו מדברים כאן כל שבוע, אתה אומר לי חגי, שאני אומרת גזנית, יש כאן כנסת שנושבת ממנה רוח רע, רוצים לחקור מימון של עמותות? אני לא מתנגדת דרך אגב. זה לא תפקיד של הכנסת. בואו נקים ועדת חקירה ממלכתית שתחקור את המימון של ארגוני השמאל. אני, הכל הרי פתוח, הכל שקוף, הכל בראש עמותות. ותחקור את המימון של עמותות הימין. מי שקונה דירות בסילואן, מה הבעיה? נגיד שבא מוסקוביץ' בא, זה לא סוד. הוא בא ותורם כסף, מה הבעיה שיהודי תורם כסף לבתים שבונים בירושלים? ככה כמה ציונות. והבן דרוג ימיני פרסם השבוע מאמר מאוד מעניין. ב-2003, בארצות הברית, ארץ נאורה, חוקקו חוק, איך קוראים לזה, להגנת אנשי ביטחון. החוק הזה אומר שלאף ארגון בתוך ארצות הברית אסור לסייע לבית הדין הבינלאומי בהאג, והחוק הזה אומר שארצות הברית תעשה את כל הפעולות הנחוצות כדי שאנשים שלה לא יובלו ולא יובלו לבית הדין הבינלאומי בהאג. זאת אומרת, אבל לא, בארצות הברית הארגונים האלה היו מוצאים מחוץ לחוק. אבל אם היה חוק כזה במדינת ישראל היה עובר, ובכנסת הזאת הכל יכול לעבור, גם הכנסת הזאת, הנה זה רעיון, הכנסת הזאת יכולה לחוקק חוק שהשמש זורחת איפה במערב, גם בכנסת הזאת הכל יעבור, זאת אומרת בעריצות הרוב של הכנסת. ברגע שאנחנו תופסים את עצמנו כמדינה דמוקרטית מתוקנת, אני רוצה שתהיה בידיך אפשרות לפעול, להגיד שזאת ההסברה שלך. אני ממש לא מתלהבת מהדרך שאת מציגה את ההסברה של ישראל. את לצורך העניין מנסה להעביר לסיאטל ומקומות אחרים איך ישראל נראית בעינייך. מה שנראה בעינייך זה ממש לא נראה בעיניי. אני לא מבקשת לחקור אותך, אני לא מבקשת לבדוק את מקורות הממשלה, אבל אם רוצים לבדוק את מקורות המימון, בואו נבדוק את כולם. אבל את מוכנה, זהבה, שממשלות זרות הם בעצם נעלו פה את שוק הדעות במדינת ישראל. אני לא חושבת שממשלות, אני לא חושבת שממשלות זרות מנהלות. ממשלת נורווגיה או ממשלת הולנד תורמות כספים לבצלם או לארגונים דומים. אם את עוברת על התרומות ומפרסמים את זה, באמת זה גלוי, זה לא סודי. רואים שזה הכל ממשלות זרות. קודם כל זה לא הכל ממשלות זרות. ואם ממשלות זרות תורמות, זה ממש בסדר שארגונים מחליטים מה השימוש. הרי הממשלות הזרות לא מכתיבות לארגונים, הרי יודעות, אבל אם בחייך, אם ממשלת נורווגיה, לא יודעת מי, או שוודיה, לא יודעת אם זה נכון, תורמים נניח לארגון כמו בצלם, אז מה, הם מכתיבים לבצלם מה תהיה המדיניות שלו? זה העובדה שהם לא תורמים, ממשלת הולנד לא תורמת למועצת ישע, אבל ממשלת ישראל תורמת למועצת ישע. ממשלת ישראל מעבירה כספים, ממשלת ישראל מעבירה כספים בצורה לא חוקית למועצת יש הכל השנים, מיליארדים דרך חוקפת תקציב עולות. מה זה לא חוקי? הכנסת הסביעה. אבל תראי, מעבר לכל, זה קרה אחרי שנתיים שבהן היינו עדים לתופעה של קצינים בצה"ל לא יכולים לנסוע למדינות זרות, כי פה מישהו דואג לטפטף את השמות שלהם החוצה. אז רגע, את הקידום של חיילי צה"ל בתור פושעי מלחמה בעולם, אני אגיד לך, זה דה-לגיטימציה, זה עוד צורה לחיסול מדינת ישראל. אני ממש לא חושבת ככה, בתור מי שיש לה חיילים שמשרתים בצבא ומשרתים במילואים. אז אני אגיד לך בדיוק את העמדה שלי. אני בעד שחיילי צה"ל ינהגו על פי הדין, גם כשהם הולכים למלחמה ינהגו על פי הדין. ואם צה"ל פועל לא על פי דין, אם צה"ל אומר שהוא לא משתמש בזרחן והוא זורק זרחן בעזה, אז אני בעד לחשוף את זה, כי אני רוצה שצה"ל לא ישתמש באמצעים לא חוקיים. אבל יש הבדל בין לחשוף פעילות של צה"ל לבין להעמיד אנשים ספציפיים, חיילים. אני לא קוראת להעמיד לדין, אבל אני אומרת, קודם כל אני בעד חשיפה, ודבר שני, אני חושבת שקצת התבלבלו פה היוצרות. מה שעושה דה-לגיטימציה לישראל, זה לא אותם ארגונים שחושפים מה שנעשה כאן במשך השנים ביהודה ושומרון, או איפה שזה, או בגדה. מה שעושה את הדה-לגיטימציה לישראל, זה הכיבוש המתמשך, והרדיפה נגד הארגונים. הם מוציאים מפרופורציה, זה נכון, יש בישראל הפרת זכויות אדם, אבל יש בכל העולם הפרת זכויות אדם הרבה יותר חמורה. ומה שהם עושים זה הוצאה מפרופורציה ועיוות. הם מעוותים את המציאות ועושים דמוניזציה של המדינה.